בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים על מרות חג הסוכות בספר מועדי ישראל, אדם ומה שביניהם, בעמוד 597. זה בכרך ג'. ראשית, ערכים ראשונים של חג הסוכות. המרכבה, דהיינו מה שמעביר אותנו, הדמות הזאת של יצחק אבינו, היא זו ששייכת לחג הסוכות. לכאורה זה נראה קצת מוזר, חג הסוכות הוא עניין של אמונה. היינו מצפים שחג הסוכות יהיה עניין של אברהם אבינו, אבל אנחנו יודעים שפסח זה עניין של אברהם אבינו, זה יציאת מצרים. אז למה יש לנו פה אמונה? אלא שצריך לדעת שכל חגי תשרי הם בקו שמאל, וכל חגי תשרי שייכים לבחינת יצחק אבינו, וגם סוכות שייך לבחינת יצחק אבינו, שיצחק אבינו אי אפשר אף פעם להתעסק בשמאל בכלל בלי ימין. ימין בלי שמאל אפשר, אבל שמאל בלי ימין בכלל אי אפשר. ולכן אנחנו מתעסקים עם הימין. אנחנו מתעסקים עם הימין בפסח, בלי שאנחנו צריכים להריב גם עבודה של השמאל. אבל דווקא בסוכות, שהעבודה היא עבודה של השמאל מראש השנה, שעוררנו את קו שמאל, התעורר קו שמאל, שייכנו אותו לבורא, המלכנו על הרצון את הבורא, נכנסנו לנקודה הפנימית של הרצון ביום הכיפורים, ועכשיו אנחנו בונים את האמונה, כל זה בשביל שאפשר יהיה להתעסק עם הרצון, עם קו שמאל. לכן המרכבה הוא יצחק. המציאות הקוסמית היא דווקא השפעת חסד על העולם. העבודה מתחלקת לימין, לשמאל וימין. כשאנחנו עובדים עם הימין, אז העבודה באמת היא בימין שקודמת לשמאל. אבל יש גם עבודה שהשמאל קודם לימין. מתי, סליחה, מתי השמאל קודם לימין? כשמתחילים קודם לעבוד עם גילוי הרצון. לכן, כשאנחנו רוצים לעבוד עם גילוי הרצון, אז צריך לומר שהשמאל, כמו שאנחנו רואים בראש השנה, קודם לימין, וכל עבודת השמאל היא בעצם עבודה של שלילה, של דינים, זה עד יום הכיפורים. יום הכיפורים הוא נקודת המרכז שמפסיקה ומעבירה אותנו מעבודה של שמאל לעבודה של ימין. והיא נקודה שמחברת. אנחנו עוברים ביום הכיפורים לחג סוכות ועושים את המעבר מעבודה של שלילה לעבודה של חיוב, מעבודה של היה דינים לעבודה של חסדים. עד כה היה עבודה של דינים, התעורר הרצון, גדל בעשרת ימי תשובה, ויתרנו על ההתבטאות החיצונית שלו, הכל היה קשה. עכשיו מתחילים דווקא עם דברים מסמכים. בונים סוכה, יוצאים לפיקניק, בונים את החסדים, חברים מתאספים יחד. מתחילים הדברים הטובים בסוכות. ולכן עוברים לעבודה של קו הימין. עיקר העבודה של סוכות היא עבודה של חסדים. יש ארבע סוגי חסדים. הם לומדים ברחומת הקבלה, מאימא מקבלים פנימיים וחיצוניים, הזירנבין מקבלים פנימיים וחיצוניים. אבל מה זה חסדים? כשבן אדם עושה טוב לשני, כשבן אדם משפיע, אז הוא מקבל אור. האור הזה של החסדים זה סוג של חוויות נפשיות שבונות אמונה.
החוויות הנפשיות האלה זה כמו אבני בניין. איזה בניין? תלוי מה אתה רוצה לבנות. אם אתה רוצה לבנות אמונה, אבני הבניין של האמונה נקראים חסדים. ולכן, עיקר העבודה שלנו פה זה לבנות אמונה, לפני אהבה. כי אם אין לך אמונה, אין אמון, אין ברית, אין אהבה. לא יכולה להיות אהבה בלי אמון. ולכן, בסוכות בונים את האמון. דבר גדול מאוד. אבל שימו לב, החסדים, ההטבה, ההשפעה, הפרגון, ראיית הטוב, הנתינה, היא בונה את האמון. עכשיו יודעים איך להשקיע ולבנות אמון. קניית הצורה של היהודי, בחג הסוכות בונים את הצלם. מה זה צלם? צלם זה סוג של היגיון. הוא נקרא לבושי מוחין. המוחין זה התפיסות שלך, אבל הן באות באיזשהן תבניות. מהי התבנית הנכונה לתפוס את המוחין העליונים? תבנית אמונית. אמונית. מה האמונה? אתה צריך לבנות אמונה בחג הסוכות. זה נקרא צילה דמאמנותא, צל האמונה. לכן לזה צריכים להיות מכוונים בחג הסוכות. באנו לבנות היגיון אמוני. לא היגיון תאוותני, אני בעל הבית, באתי ליהנות, אלא דווקא היגיון אמוני. זה עניין של להיות מכוונים. לכן אנחנו אומרים שהמזל פה, המזל ששולט בחג התשרי הוא מזל מוזניים. מה זה מזל מוזניים? דנים אותך, שמים אותך על כף המוזניים. האם אתה תלך לימין, לאמונה, או תלך להיות בעל הבית, תאווה? מה זה אושפיזין בחג הסוכות? כשמאשפיזים בן אדם, מה זה אומר שמאשפיזים אותו? מארחים אותו. אושפיזין זה אורחים. מה עם האושפיזין בחג הסוכות? אתה צריך לקנות תפיסה, היגיון, שגם נקרא צלם של אורח. לא של בעל הבית. אתה חושב שאתה בעל הבית בעולם, כי מגיע לך, אתה באת, והבורא צריך לתת לך תענוג. המציאות צריכה לתת לך תענוג. רגע, אתה צריך להבין שאתה אורח בעולם, יש בעל הבית אחר. אם אתה תקבל היגיון של אורח, שבנוי מכל האושפיזין, מכל סוגי האורחים, שבונה לך מרחב שלם של אמונה דרך אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד, כל אלה יחד בונים לך כמו מגן דוד, תפיסה מרחבית להיות אורח ולא בעל הבית. כך קונים אמונה, אמונה שיש בעל הבית בעולם. ודרך האמונה הזאת אפשר לקבל אחר כך את ההערה. אם אין אמונה כזאת ואתה רוצה לקבל כמו בעל הבית, אתה תיפגם, לא יהיה טוב, יהיה מבול. הסוכה שומרת עלינו. סוכה נחשבת כמו תיבת נוח. מה תיבת נוח שאמרה לנו מפני המים הזדונים? איזה מים זדונים? אומר הרבש, מים הזדונים זה מי ומה? מי השם אשר שמע בקולו ומה העבודה הזאת לכם? שתי שאלות שמנקרות במוחו של האדם. הוא גאוותן, מה פתאום שאני שמע בקול השם? אני מחליט. מי השם אשר שמע בקולו כמו שמר פרו? מה העבודה הזאת לכם? אומר הרשע בהגדה. מה העבודה? אני באתי ליהנות, אני באתי לעבוד. אני מחליט ואני באתי ליהנות. זה המים הזדונים. זה מהמבול, זה הורג את האדם. אבל יש גם מים אחרים. אתה יכול להישמר על ידי הטבע, על ידי הסוכה, שהיא אומרת לך, אני שם שכח ועוצר את ההערה ואני מוכן לוותר עליה. אם אתה מוכן לוותר על ההערה, אז אתה יכול לקבל אמונה כתוצאה מהחסדים, והאמונה הזאת בונה לך קשר אמיתי עם הבורא. זה שומר עליך, כמו בתיבת נוח. מתו בתיבת נוח, אל לנו למות, זה שומר עלינו. כדאי לשהות בסוכה, לקבל את ההערה ממנה, כשצריך גם נצא ממנה. קיבלתי לה. חמש.
אז חג הסוגות הוא, כן. אנחנו אומרים שיש שתי קליפות מרכזיות של גאווה ותאווה. אז אני לא מבין מספיק על איזה מהקליפות עובד חג הסוכות אצל האמונה. בעיקר על הסוכות באופן ספציפי, עובד על הגאווה שבתאווה. זאת אומרת, חגי תשעה עובדים על התאווה. הם אומרים לך, עובדים על קו שמאל. קו שמאל זה הרצון לקבל. זה התאווה של האדם. השמירה על התאווה, וזה שלא יהיה אדם גאוותן. עיקר העבודה היא באהבת חברים בסוכות. עיקר העניין של האיסוף, של האחדות יחד. עניין של פסח, זה דווקא עניין של ויתור על הגאווה. כמו אברהם אבינו. בסוכות זה עניין של יצחק. ספר הרב כתב דווקא גם על יום כיפור וגם על ראש שנה שעובדים על הגאווה, ככה נראית. שם העבודה שאנחנו עושים זה כנגד השמאל שהוא לא יכול לעבוד, זה הגאווה אמרתי שבתאווה. יש גאווה שעובדת לבד, כי אני לא יכול לעבוד על השמאל בלי הימין. אני מתקן את השמאל שהוא התאווה על זה שקודם כל אני נמנע מגאווה. אבל זה כמו הימין שבשמאל. זה גם הימין. כל העבודה שאנחנו עושים, אנחנו לא יכולים לעבוד על התאווה באופן ישיר, זה נעבוד בשבת. אבל אם אני מסתכל על כל העבודה, זה שייך לקו שמאל. ולכן, למדנו שיש ארבע מצוות. התבטלות, אהבת חברים, תורה ומצוות. אז ההתבטלות זה בחג הסוכות, בחג הפסח. אהבת חברים היא שייכת לחג הסוכות. תורה שייכת לשבועות. אלה שלוש הרגלים. והמצווה, בסופו של דבר, שיהיה אור חוזר, שתאחד את כולם, ושם נוכל לקבל גם את ההערה, היא תהיה כנגד השבת, היא כנגד המלכות. החגי התשרי, הם מהווים שלמות אחת, גדולה של תיקון השמאל. חג סוכות זה עוד נדבך. המועדים האלו, הם נועדו לתת לאדם לבנות את קו שמאל שבנשמה שלו. זה זמן של דין, קו שמאל. האדם לא תמיד יכול לתפוס מה במועדים האלה, מה בזמן המיוחד הזה, ולפעמים הוא מרגיש דינים בזמנים אחרים. לפעמים הוא מרגיש דינים, גם בחודש אב למדנו שיש דינים, למדנו שגם בתמוז יש דינים, אבל פה אומרים לנו שזה דינים על כל העולם. שם היה דינים מיוחדים על עם ישראל, יש הרבה סוגי דינים, אבל זה מרכז הדינים של העולם. מסתדר? יש השפעה קוסמית בלתי מודעת על האדם שבחודשי תשרי, בחודש תשרי יש דינים בעולם. אבל מה זה דין? שבאים לשפוט את האדם על הרצון שלו. מי אתה? אבל זה דבר טוב, בודקים אותך מחדש. זה כמו אומרים לך, הנה, יש היום מבחן. עושים לך מבחן, מי אתה? על מה דנים אותך? דנים אותך כמה אתה מחובר לבורא, או כמה אתה רוצה רק לעצמך. על זה בודקים אותך. ולכן, אדם צריך לנצל את הזמן הזה של המבחן, ואם אתה מכין את עצמך למבחן, אז אתה תעמוד בו יותר טוב. יש בני אדם שלא רוצים להכין את עצמם למבחן. מה מכין אותנו טוב למבחן? אז בראש שנה תקענו בשופר, ביום הכיפורים ויתרנו על החיצוניות, ועוד לא, המבחן הוא עוד לא סופי. יש מועד א', יש מועד ב', ופה יש גם מועד ג'. מה מועד ג' הושענא רבה. הושענא רבה מועד ג'. מועד ראשון זה צדיקים, מי שיודע הכל, לא צריך יותר, בא, גומר את המבחן בפעם הראשונה, מקבל 100. אבל הבינונים נבחנים ביום הכיפורים. אבל זה
הכוונה היא שהאדם עצמו, יש לו את שלושת החלקים האלה. יש חלקים שזהו, הוא גמר לעבוד עליהם. יש לו כבר זהות כזאת. כמו אומרים לאדם יהודי, אתה מוכן להדליק אש בשבת? לא. בשום פנים ואופן. אבל אתה יכול לא לדבר לשון הרע או לא לרחל, יותר קשה לו. אתה מוכן תמיד להתמיד, להגיע בזמן לשיעור, יותר קשה לו. אבל אם יגידו לו תלדיק יש בשבת, 100,000 שקל, שום אופן לא. אבל אם יגידו לו 100,000 שקל ניתן לך אם תבוא לשיעור, בזמן הוא יבוא. גם 1,000 שקל. אז למה יש דברים שאנחנו קיבלנו על עצמנו? כי זה חלק מהזהות שלנו. קיבלנו את זה, בזה אנחנו צדיקים. כשישפטו אותנו, אתה הולך עם כיפה? כן, אני הולך עם כיפה, אני הולך עם ציצית. על זה לא ישפטו אותי יותר. אבל לא הפעולה החיצונית. על הזהות הזאת, אני יהודי. או הרבה אנשים, וזה לא רק אנשים דתיים, כי כולם דתיים באופן כזה או אחר, רוצים או לא רוצים הם קשורים לבורא. כי הבורא זה איזושהי שלמות שאני רוצה לפעול אותה בחיים. אז בן אדם אומר, אני צריך לייצר בעולם, אני צריך להיות משמעותי, אני צריך שיעריך אותי בעולם, אני רוצה להיות בעל ערך. זה כל אדם עושה את זה. ולכן יש איזשהו צד שבו שופטים את האדם, יש בו צדדים טובים שהוא כבר מזוהה איתם. למשל, רוב בני אדם לא פוגעים באנשים אחרים, דואגים לחלש, יש להם הזדהות עם הערך הזה של חמלה, ברמה כזו או אחרת, לכולם יש. גם אנשים שהם בכלל רחוקים מדעת ומגדירים את דבר כזה, אבל הם מגדירים את עצמם כאתאיסטים. גם הם, אתם רואים כמה חמלה יש להם, לא לכולם, לחלק מהם. איך זה קורה? איך זה קורה? אלה שופטים אותם גם בראש השנה. אבל שם הם יוצאים צדיקים. הבינוניים הם אלה שמוכנים לוותר על התאוות החיצוניות שלהם. מוכנים לוותר על הלבוש החיצוני, לא על הכל. לקחנו 5 סימנים ביום הכיפורים, 7 סימנים החיצוניים שעליהם צריכים לוותר, כדי לבוא ולומר, אני רוצה את הנקודה הפנימית. עכשיו תראו, הרבה אנשים רוצים את הנקודה הפנימית. החילונים על זה באים וצועקים על הדתיים, אתם מתעסקים רק בחיצוניות. האם אתם מוכנים רגע לעזוב את החיצוניות ולהסתכל מה הנקודה הפנימית שהבורא רוצה מאיתנו? האם אתם אנשים ישרים, אוהבי זולת, מתחשבים, מוכנים לשאת בנטל במשותף? האם זה המקום שלכם? כי אם לא, על זה יש לנו טענות עליכם. ולכן, יום הכיפורים מפגיש אותנו, את אותם אנשים שאומרים כן, אני מוכן לקבל על עצמי את המקום הזה שאני שואף לנקודה הפנימית. כשאנחנו באים לנקודה הפנימית, במיוחד בתפילת הנעילה, אנחנו מגלים שאני מוכן לוותר על אור הכי גדול שלי. אין נור העלילה, אמצא לנו מחילה בשעת הנעילה. למה לא ביקש שהוא אמצא לנו כפרה? למה לא אמצא לנו סליחה? אמצא לנו מחילה. למדנו שיש 3 מדרגות. כפרה, סליחה ומחילה. מה זה נקרא מחילה אמרנו? שכל זדונותיו נהפכים לו לזכויות. תשובה מאהבה. אנחנו מבקשים מחילה. מבקשים תשובה מאהבה, זה במדרגת נעילה. אם זאת הנקודה הפנימית שלה, אנחנו רוצים להגיע. המצא לנו מחילה, המצא לנו. אל תיתן לנו רק, תמציא. לא מגיע לנו, אבל תמציא לנו. כמו יגעת ומצאת, לא יגעת וקיבלת. והמחילה שאנחנו מבקשים, שאנחנו באמת רוצים לאהוב אותך השם. ואנחנו מוכנים לעבוד כדי להשיג את זה.
ועכשיו אנחנו נמצאים בסוכות כדי לבנות את האהבה. איך בונים אהבה? איך בונים אהבה? אהבה בונים על ידי בניית אמונה. סוכות מלמד אותנו איך לבנות אהבה. יצחק אבינו הוא בחינת אהבה. ואיך בונים את האהבה הזאת? על ידי זה שאנחנו מוכנים לצאת מדירת הקבע, שהוא הרצון לקבל, ולבוא לדירת ארעי, שזה להיות משפיע. למה זה דירת ארעי? כי זה לא הטבע שלי. הטבע של הבורא הוא להשפיע, הטבע שלי לקבל את התענוג ממנו. אבל אם אתה לא מוכן לצאת מהטבע הזה של רצון לקבל, אז אתה לא בונה את האמון, כי אתה פועל רק לעצמך. אם אתה מוכן לצאת ולבנות את האמון, אחר כך תוכל לקבל הכל. באהבה אין בעיה לקבל אחד מהשני. זה לא אנוכיות כבר. אבל לפני שבנית את האמון, אין אהבה. זה רק תאווה אישית. וסוכות מלמד אותנו לבנות את האמונה. בצורה מאוד מאוד יפה. כדאי לעקוב אחרי התובנות של סוכות, כי דרך המינים, דרך הסוכה, דרך הדפנות, דרך הסכך, מלא סודות איך בונים את האהבה. אז להפסיק כל הזמן רק לחפש, בשביל מה עושים את זה, למה זה, למה מקפידים על זה. באהבה צריך להקפיד על הרבה דברים. אבל אם נבוא לחג הסוכות מתוך איזשהו ערך לבנות אמון, ובני זוג יבנו אמון בסוכות ויגידו, הנה, אנחנו צריכים סוכה. סוכה לזוגיות שלנו, ולהגביל את הסוכה ואת הערכים שלומדים בסוכה לענייני בניית אמון באהבה, זה דבר עצום. חג מאוד יפה, חג סוכות. מה לומדים בחג הסוכות? קהלת. למה קהלת? מלשון קהל, מלשון קהילה, שמתאספים יחד. חג האסיף. לכן המועדים הם לא איזושהי מטלה, לא איזשהו כובד, לא איזשהו וואו, עכשיו צריך למנות סוכה ולקנות מינים ולעשות כך, כמה עבודה יש בחגים. זה יפה. לבוא לזה מתוך איזושהי שמחה. זה לא, הבורא, מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה לולב? טוב, אני אקנה לולב, נצא את זה חובה, נשלם לך מה שצריך. כמה זה עולה להיות יהודי טוב? זה לא מסחר. זה הדרכה. אתה צריך לשלם על זה שאתה עושה מצווה. המצווה היא לא התשלום, המצווה היא השכר. זה שנתנו לך אפשרות לקנות ארבעת המינים ולשלם עליהם ולנענע בהם ולשבת בסוכה גם אם חם לך קצת, אל תעשה זה עם צער. כל המצטער פטור מן הסוכה. פותרים אותך, לא צריך סוכה. למה? זה מצווה של אמונה. מה, אתה בצער בונה את האמונה? את האמון שלך עם השם יתברך, עם בני ישראל, עם המציאות שלך, אתה בונה בצער? אם אתה לא בא בשמחה לדבר, אתה לא יכול לבנות. לכן, המצטער, פותרים אותו מן הסוכה, לא רוצים לתת לך אפשרות לבנות אמונה, כי בלי שמחה אי אפשר לבנות אמונה. שמחה היא הכוח הגדול ביותר שיש לאדם כדי לבנות אמונה. לא שמחת הגוף. מה שאנחנו רוצים לעשות, שמחה בגוף, מוחאים כפיים, רוקדים, שרים, אוכלים, זה כל זה רק גירוי, גירוי לשמחה שבאה מיצחק. אבל אנחנו זוכרים, אלה תולדות יצחק? אברהם, האמונה, הנשמה, אומר הזוהר הקדוש, היא מולידה את השמחה. אם אני מוליד שמחה מהאמונה, מגרה על ידי הגוף. אבל לא נשאר שם בגוף. אחרת זה יצר הרע.
אבל מעורר את השמחה שתבוא מהנשמה, מבניית האמון, מהאמונה שיש לי, מהקשר, מהמכונות שלי גם לתת מעצמי, מהיכולת שלי להיות מחויב, בעל ברית, מזה אני בונה את האמונה. וצריך לבוא בשמחה לזה. אי אפשר בלי שמחה. המצטער, פטור מן הסוכה, מפטרים אותו מלהיות אדם בעל ברית. אדם שהוא כל הזמן עצוב וכל הזמן מדוכא, איך אתה יכול להיות בעל ברית? כל הזמן מחפש מה רע, מה לא טוב, אין לך כוח, אין לך מתלונן, איך אתה יכול להיות בעל ברית? אתה תמון בעצמך כל הזמן. כשאדם מקבל אור, או רוצה לקבל אור, אז הוא צריך להכיל את האור בתוכו. כיצד האדם יכול להכיל את האור בתוכו? מי זה האור הזה שאדם רוצה להכיל? הוא אומר, זה הרגשה של תענוג, אבל לא תענוג רגיל שאנחנו מכירים. זה לקבל את האור, זה הרגשה של מלאות, של שלמות, של אני מרגיש שאני מחובר אל הדבר. אור זה לא רק טעים לי בחך, או כיף לי עכשיו עם הכוס בירה שלי. לא זה. כי אנחנו חיים בכמה רבדים. אני שותה את הכוס בירה, או את הקוקה קולה עם לימון וסיגריה, ואני נהנה, אבל זאת לא הנאה שאני מחפש כאדם. אני מחפש איזשהו חיבור, איזושהי הרגשה של שלמות. אנשים לפעמים מטביעים את עצמם ביין. במקום להטביע את עצמם בהשם יתברך. אדם צריך להסכים שמהרובד הזה של התענוג הרגיל, הפשוט, הגופני, זה רק סוג של גירוי. אמרתי מספר פעמים היום את המילה גירוי, כדי שנבין שהעולם הזה הוא עולם שהוא רק בא לאפשר לנו משהו אחר. הוא לא מכריח אותנו. אנחנו יכולים להתנגד לאמת. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. התורה היא מאפשרת לנו להיות יותר בני אדם, היא לא מכריחה אותנו. נתנו לנו בחירה, אתה לא רוצה, אל תשמור שבת, אף אחד לא תופס אותך בכוח. אתה לא רוצה לרדת במעלית, אתה יכול לקפוץ מהחלון, זה לא בעיה. תפתח את החלון, תקפוץ, אם לא יתפסו אותך, תעשה את זה זריז, זה לא בעיה. אתה יכול לחלל שבת, אתה יכול לדבר לשון הרע, אתה יכול לגנוב. התורה לא מכריחה אותך, אבל היא מאפשרת לך. היא מאפשרת לך להיות יותר אדם. ברגע שאתה מסתכל, מכריחים אותי. לא. תסתכל על זה, מאפשרים לי. כל המציאות הגשמית היא רק מאפשרת לך לבוא למקום הנפשי היותר עמוק. אם תסתכל ככה על החיים, החיים שלך יראו אחרת. תפסיק להסתכל על החיים שהם מכריחים אותך. הם מאפשרים לך. תיקח את האפשרות הזאת, זו הזדמנות. הזדמנות להיות יותר אדם. מה מאפשר לי בזה שמישהו צועק עליי? זה מאפשר לך להתאמן על השלווה שלך למשל. תשאל את עצמך, מה האפשרות שהמציאות הזאת עכשיו מזמנת לי? איך זה מזמן לי להיות יותר אדם? ותראה את האפשרות. יש סביבה שיותר מאפשרת, יש סביבה שפחות מאפשרת, אבל הבורא הביא אותנו למקום הגשמי, כי זה מקום שמאפשר לנו לעשות עבודה. תחפש את האפשרויות. אל תחפש את המרירות הנפשית ותתלונן כל הזמן, למה מכריחים אותי, מה לא עושים ככה, אף אחד לא מכריח אותך. יש מגדל גבוה, 50 אמה, תלה את עצמך עליו. אבל אם תסתכל אחרת, ותתחיל להסתכל על החיים כמאפשרים, כל החיים שלך משתנים. מהיום, החיים מאפשרים לי. הם לא מכריחים אותי, אף אחד לא מכריח אותך לא לחיות ולא שום דבר. מהיום תגיד,
הנה, זאת האפשרות שאני רואה פה. זאת האפשרות שאני רואה פה. לא מצאתי פה אפשרות. חברי היקר, איזה אפשרות אתה יכול לראות מהצד שלך? אולי זה יעורר גם אותי. החיים מאפשרים. איזה יופי לחיות ככה. לכן המועדים מאפשרים לנו להיות בני אדם. ולכן אף אחד לא צריך להכריח אף אחד לשום דבר. ברגע שאתה מכריח מישהו, ואתה לא מאפשר לו, אתה פועל הפוך מטבע החיים. אנחנו באים לחג הסוכות, ומה שחג הסוכות מאפשר לנו, זה לבנות אמונה. לבנות היגיון אמוני. היגיון אמוני הוא היגיון לא פשוט. הוא היגיון מורכב מאוד. איך מתחילים לבנות את האמונה, את האמון? בחג הסוכות אומרים לנו, מתחילים מהאורח הראשון. אני אורח בעולם. תפיסת האורח הראשון הוא תפיסה של אברהם אבינו. אתה צריך להבין שאת האמון בינך לבין הבורא, בינך לבין חבריך, אתה בונה על ידי חסד. עולם חסד ייבנה. על ידי זה שהמקרה לא קובע, הוא לא מכריח אותך. על ידי זה שאתה בעל השפעה, שאתה יודע להתחבר, שאתה משוחרר, שאתה קצת רפוי, שאתה לא קבוע ומוחלט ומדבר במוחלטות. תעצור רגע, תרפא את עצמך. אתה לא יכול להיות בעל אמונה אם אתה רק קשוח. להיות בעל ברית זה לא להגיד, אני עושה רק ככה וזהו. רגע, תירגע. יש פה את אברהם אבינו, שבר את הפסלים, שבר את המקרים. אתה מוכן לקבל את התובנה האמונית הזאת שהמקרה לא קובע? אם אתה מוכן, לא תתרגז יותר על המקרים. האושפיזין הראשון זה, אני לא כועס. אין אצל אברהם כעס, יש שלווה. אתה בא עם שלווה לעולם. אתה לא יכול להיות כעסן ובעל ברית. אתה צריך להיות בשלווה, זה האושפיזין הראשון שלך. אם אתה לא מוכן להתחיל לבנות את עצמך עם היגיון של שלווה, התפשטות, התחברות, לא תבנה אמונה. ככה בונים אמונה. תראו איזה יופי, עולם, שזה התיבת נוח שלך, האמונה, זה הקשר שלך, זה העולם שלך. מתחילים עם חסד, עם אברהם אבינו. אשם גם בזה. כן, אני יודע. זה שיעור חופשי. כן, מי יש לו שאלות? בבקשה. אם אנחנו אומרים לא להיות קשים במידת הברית, אז אנחנו אומרים לא להידבק לפיוט מהביטוי וכו'. אז למה אנחנו אומרים כן תידבק לזה שלא תעבוד בזה, בזה כן להיות גיבור ובזה לא להיות גיבור? השאלה היא, באיזה מקרים צריך, באיזה מצבים צריך להתייחס לגבורה ובאיזה לא? כשהתובנה היא שלמה, או בניית המסגרת שבה אתה פועל, היא צריכה להיות למעלה מהדעת, ואתה צריך לפעול בה בגבורה גדולה. אבל אתה צריך להתחיל עם חסד. התחלת הבנייה שלך כאדם, לבנות את עולמך עם זה שאני באתי עם מידת החסד לעולם. אני בא לבנות את עצמי עם איזושהי שמחה, עם שלווה, עם מקום של אהבה, עם מקום של נתינה. אם אתה לא בא מהמקום הזה, אתה לא באמת יכול לבנות אמונה דתית. משם מתחילים מאברהם. ואחר כך אם נעבור ליום השני, נראה ששם צריך גבורה. שם צריך לבנות גבולות. אתה לא יכול לבנות אמון אם אתה לא מחליט על מסגרת ברורה של עשייה. מסגרת ברורה, אתה אומר, רגע, אבל אמרת להיות גמיש. אתה לא יודע מה? תהיה גמיש בזה שאתה רוצה לעצמך את הדברים האלה. תתחיל עם הגמישות, תתחיל עם הנתינה וההשפעה, כדי שלא תירדם בדרך, אז אתה צריך לוותר על עצמך. אז מה אם אני רוצה עכשיו משהו? אבל אחר כך, אתה צריך, אחרי שיש לך את הנינוחות הזאת, את ההתפשטות, את המוכנות להתחבר. אחר כך אתה צריך גם את היכולת שלך לעמוד בגבולות. נראה, זה לא בנוי רק מחסד.
האמונה. לא בנוי רק מנתינה, היא בנויה מאוד דברים, אבל עם זה מתחילים. עולם חסד ייבנה. אז אם כך, כן. אם כך, אנחנו רוצים לסכם, מה? אתה רוצה משהו להגיד לפני הסיכום? עוד שאלה, בבקשה. לפרט עוד קצת על העניין של הגאווה והתאווה. לא הבנתי מספיק את הנקודה, מה זה הגאווה שבתוך התאווה, התאווה שבתוך התאווה. כן. אז אמרנו ככה. בחטא אדם הראשון היו שני מרכיבים עיקריים שנגרמו בחטא. שם גאווה ותאווה. התאווה הופיעה אחר כך באנושות בדור המבול, שהיא התאווה הגדולה שעליה נענשו. ולמרות שנענשו, והיו צריכים כבר להבין את הרעיון, מיד חטאו אחר כך בגאווה גדולה בבבל. בנו מגדל גבוה עד השמיים, והאנושות חטאה בגאווה גדולה, בנמרוד. לא שרצו להגיד שאין מורה, אלא רצו למרוד באשר ולהגיד, אנחנו ננהל את חיינו לבד, לא צריכים את המורה שינהל אותנו. אז שתי הנושאים האלה של גאווה ותאווה, הם, כל אחד מאיתנו, בגלל חטא אדם הראשון, נגוע בהם. האנושות הייתה נגועה בהם, ועד שלא בא אברהם אבינו, עוד לא התחיל התיקון. התיקון התחיל מאברהם אבינו, לכן הוא אבינו הראשון, למרות שהיו עוד צדיקים לפניו. והתיקון הראשון שהוא עשה הוא ביטול הגאווה. ביטול הגאווה שייך לפסח. כי הגאווה היא בלחם הגואה שבא לנפח את עצמו ולומר אני גדול. ולכן התיקון הראשון היה בפסח, שפסח הוא ביטול הגאווה. כמובן שגם שם יש עניין של תאוות, הכל בנוי מהכל. אבל עיקר התיקון הוא ביטול הגאווה. סוכות, שהוא כנגד יצחק אבינו, זה כנגד דור המבול, לכן אנחנו משייכים את הסוכות לתיבה. כמו בתיבת נוח, כך גם בסוכות שהוא בנוי בצורה של צמצום ב', אנחנו רוצים דווקא להעלות את האחפ, להעלות את הרצונות, וכן לקיים אותם בצורה הנכונה. אבל אף פעם אין שמאל בלי ימין, אין בריאה בלי בורא. אז תמיד התיקון גם של האחפ, אחפ זה הרצונות לקבל, אוזן חותם פה או בינה, סירן בן ומלכות, שאנחנו מעלים, אז אנחנו מעלים והם תמיד עומדים כנגד הימין ואני צריך ללמוד לשלב אותם. לכן התיקון של השמאל הוא תמיד יבוא עם הימין. אז לכאורה אני לא צריך להתבלבל. יש שם ימין שבא לתקן את השמאל ולעזור לו להתקן, אבל אין שמאל בלי ימין. לכן גם סוכות זה לכאורה אמונה, אבל זה אמונה בשביל השמאל, זה לא אמונה סתם. זה אמונה שבאה בשביל שאני אוכל להשתמש עם השמאל בגדלות, בראש, בפסח, זה רק מדרגת נשמה. פה זה מדרגת חיה כבר, זה מדרגה יותר גבוהה. ובקשר עם הבורא, בחג השבועות, זה יהיה מדרגת יחידה. מה? זה התורה, החיבור. שברגע שתיקמתי את שתיהם, הבאתי את שתיהם לקו האמצעי, אז הקו האמצעי, שהוא כנגד יעקב, הוא נותן לי את הקשר לבורא. אבל מתי מביאים את ה... כאילו אם עבדנו רק על הימין של השמאל, ולא עובדים בכלל על השמאל של השמאל, אפילו עם הערה של ימין, אז מה... איפה? לא יודע, אני לא יודע איפה עובדים עליו, פשוט. על מה? על התאווה עצמה. עבדנו בהתחלה על התאווה, בזה שהמלכנו על עצמנו את המלך, בראש שנה. אחר כך הגדלנו את התאווה, העלינו את האחפ. העלינו את האחפ, אמרנו, אם העלינו את האחפ, עכשיו צריך לוותר עליו. שזה נקרא מנעולה, שהיה בית קווים. ויתרנו עליו, עשינו מנעולה, עכשיו אנחנו באים לבנות את המפתחה. מפתחה זה לקבל את האור באופן חלקי, בחג השבועות לעשות זיווג, שנקרא זיווג דחירי. ועכשיו אנחנו בונים את האמונה, את כל היכולת לבנות את הזיווג הזה, שיהיה זיווג של קו, שזה כמו קו אמצעי של השמאל. לכן שמניחה קצרת זה יהיה קו אמצעי של השמאל. עכשיו זה כמו הימין של השמאל. אז למה הרב מתכוון בספר שהרב כותב על ראש שנה ויום כיפור זה על גאווה?
נסתכל שם במקומו. תבוא אליי אחר כך עם הספר, אני אראה לך. טוב, אז עד כאן היום, תודה רבה.